כן, סוף סוף אפשר לשבת בחיק הטבע. אתם יודעים, סוג של חיק הטבע בין גורדי השחקים בתל אביב, וליהנות אוכל שלקחתי ממש לבד ממסעדה, הפעם על הכוונת מגזינו. מסעדה איטלקית עם פיצות ופסטות במנחם בגין בתל אביב. כבר הייתי במסעדה הזאת בזמנו בביקורת, אהבתי את האוכל, הצפיפות הייתה לי בעייתית, הפעם זאת אפליקציה, טייק אווי, הרבה לבחור, לקחתי סלט עגבניות המאירי, הוספתי לזה מנה ראשונה חמה של פטריות עם פולנטה, פסטה בולונז, הפכתי לספגטי, לבדוק את האלדנטה ולא התאפקתי, כן, היה גם קינוח, כמובן. כן. אני חושב שאפשר להוריד את המסכה כי האוכל הגיע. טוב, אז מאז שיש לנו את האפשרויות לעשות טייק אווי, לי יש את האפשרות לצאת מהבית, לשאוף קצת אוויר. אז הזמנתי, ראיתם, ממגזינו, עשיתי את זה באפליקציה שלהם, האמת שזה היה צ'יק צ'אק, ממש רבע שעה זה היה מוכן. כרגיל הזמנתי אוכל לגדוד, בואו נראה מה קורה פה. מה זה? גבינת המאירי לסלט של הגבינה, כאילו אני בעצם צריך להכיל את הסלט לבד, אז אני פתאום קולט. לא בטוח שאנחנו אוהבים את זה. מה זה? אוי ואבוי. זה נראה לי קינוח, נכון? למה לא רשום? וואי. הנה משהו חם. פולנטה עם פטריות. באמת מריח נהדר, הנה הפסטה שלנו. אני הזמנתי אותה עם ספגטי, את הבולונז, לא פסטה אחרת, כי אני גם רוצה לראות אם היא נשארה על דנט כמה שיותר. אנחנו נתחיל איתה. למרות שהיא כאילו החמה ואנחנו רוצים להתחיל עם סלט. סכום, אין מה לעשות, מפלסטיק הזמנתי, אני בחוץ. זה הסלט המאירי, רק העגבניות של הסלט. תכף נכניס את הגבינה. האמת שזה די מצחיק שהם לא הכניסו את הגבינת מאירי לפה. זה לא היה משהו שהיה הורס את הסלט, כי זה בסך הכל גבינה, אין פה שמן זית או דברים שיעשו את הסלט. ההפרדה היא קצת מטופשת בעיניי, אין לה שום סיבה. אני חושב שזהו. רגע, מה זה? פרמזנו. טוב, חכו, לפני הפרמזנו, לפני הכל, אני חייב לבדוק את הפסטה. מנה טעימה. לא על דנטה, אבל לצערי. ממש אמרו לי, אנשים כתבו לי באינסטגרם שלי שהם שולחים מנות על דנטה. כאן אי אפשר להאשים את המשלוח שהפסטה לא על דנטה, כי לא היה משלוח. רבע שעה, וישר לקחתי. אז זה קצת מאכזב אותי. מריח בסדר. שבו קשה לי לדעת איזה פרמיז'נו זה. לא נראה לי שהוא המתיישן הטוב, אבל אני גם לא מצפה בטייק אווי לקבל את הכי טוב בעולם. בעצם אני כן מצפה, אבל אני לא אקבל פה. האמת שגם ציפיתי שזה יהיה קצת יותר חם, מאחר שקיבלתי את זה ישר מהמטבח. נקסט, הסלט הוא קר, והסלט יכול לחכות. אנחנו נשים אותו בצד. ונבדוק את הפולנטה, שגם הפולנטה דרך אגב אמורה להיות חמה. זה חם. אני לא מצליח להבין את זה, למה זה כבר קר וזה חם. תראו, פולנטה, יש כאלה שקוראים לזה ממליגה, אבל זה לא ממליגה, פולנטה זה משהו אחר. לא ניכנס לדקויות, אבל אתם יכולים לבדוק אם אתם רוצים. או שיום אחד אני אעשה על זה תוכנית שלמה. יש הבדלים בין הפולנטה לממליגה. זאת פולנטה, מרגישים, כמו שהאיטלקים אוהבים. צמחונית, כאמור. לא טבעונית, שלא תיתו לרגע. עשויה, ממש by the book, אהבתי. טוב, בינתיים
רגע, מה נשאר לנו? אנחנו הולכים הרי הפוך. אני באמת פה חורני לחלוטין. האמת שטוב שהבאתי את המסכה שלי להעביר לכל הסובבים, ויש פה סובבים שאני לא באמת חורני, שאוכל מהר מהר מהר, תואם רק וממשיך הלאה, ומתחיל מהסוף להתחלה וכו', אבל זה דבר שנצטרך... לא הבנתי את הטמטום הזה, למה הגבינה בנפרד וזה עם זה? קטונתי. תקשיבו, הדבר הזה לא נפתח. גבינת המאירי כנראה זה מצרך יקר. יואו, מה זה הדבר הזה? לא, תקשיבו, באמת, עכשיו אני לא יכול להשתמש בסכינים או במזלגות שיש לי, כי זה מפלסטיק, ואין לי דרך להכניס את הגבינה. הנה, הצלחתי, יש פתח. טוב, נערבב. אהבתי את המבחר, יש פה כמה סוגים של שרי, יש את הקטנטנות האליפסיות, יש את השרי הרגיל, יש גם, אני רואה, עגבניות רגילות שחתכו פה פנימה. אוי, מה באמת. תראו, זה הכי מעצבן אותי תמיד, הזלזול בי. אתם רואים את העגבניה הרגילה שנחתכה? למה אני צריך לקבל את החלק הירוק? מה אני עשיתי שמגיע לי חלק ירוק? לא רוצה. אתם יודעים, אני יושב במקום שמתחת לרב קומות, שפעם היה כאן עשרות אנשים, אם לא מאות בצהריים, ריק פה, כי יושבים פה בנקים וכל מיני חברות מסחריות שיושבות בבית עכשיו. זאת אומרת, הקורונה עוד כאן, ולכן אנחנו משתדלים ככה, אני לפחות, להיות קצת יותר נחמד עם הציונים, מה לעשות? המנה הכי פשוטה, מנה נהדרת, הם לא המציאו אותה. עגבניות עם גבינת המאירי, לפי דעתי ראיתי כבר באיזה 20 מסעדות. מעניין אותי, כאילו, למה דווקא גבינת המאירי, למה כולם מעתיקים אחד מהשני, אין לי מושג מי הראשון. בטח לא מגזינו, כי זו מסעדה חדשה יחסית. 24 שקל הוצאתי על זה, כי התגעגעתי להיות במסעדה. אני לא מאמין, הם לא שלחו לי כוס. תקשיבו, עכשיו באמת אין ברירה, כי אני עכשיו הולך לשתות את המים המינרליים המוגזים שלי, אני הולך לשתות את זה בפה בלי כוס, ולכן תבינו, כולכם, אני לא חורני. המסעדה הזאת היא חורנית. איזה בושה, אלוהים. אתה מבין? לא לתת לי כוס פלסטיק? לא להסתכל עכשיו, תעברו 20 שניות קדימה. אוי, טוב, עוד קצת פולנטה, אי אפשר בלי. מתחילות גם נמלים להגיע, אני חייב להזדרז, או שיאכלו אותי יחד עם האוכל שלי. סכין ומזלג, ממש מלכת אנגליה במטבח. יו, זה נראה טוב, רק הפוך. יו, הם עשו פה משחק דווקא. תראו, זה מרנג, תראו איזה כמות. זה הלימון, וזה אמור להיות הבצק. הם עשו פה איזה משחק על פאי לימון שאני אוהב, למרות שזה נראה לי קצת יותר מדי מרנג. פורציות לא משהו, כי הייתי מעדיף חצי מכמות המרנג, ואז הכל היה מושלם. אתם יודעים, אני אוהב להתחיל עם המחיר. הפלגינו הגדול כבר בכיתי לכם על ה-24 שקלים שאין לי כוס. סלט עגבניות המאירי 54 שקלים. לא זול. הפולנטה 52, רק מראה לכם שבטח העלות הכנה שלה 5 שקלים או משהו. הבולונס 64, והפאי לימון עם הפיסטוק, הבצק פיסטוק, 44 שקלים. אני שילמתי 238 שקלים. אז נכון שאין לי טיפ, ונכון שאין לי משלוח, שזה יתרון מאוד גדול, אבל עדיין צריך לחטט את רגליי לשם. תראו, אמרתי לכם כבר את הבעיות המרכזיות, הפסטה הגיעה קצת קרה מדי, לא על דנטה לצערי. פולנטה הייתה ממש טובה, וגם העגבניות והמאירי. הקינוח יש לי גם בעיה בפרופורציות, אבל הכוונה נחמדה. להגיד לכם שלשלם 230 ומשהו שקל על הדבר הזה שווה את זה? בקושי. אבל מה לעשות? יצאתי קצת מהבית, הלכתי, לקחתי, סחבתי.
אני הולך לפרגן להם, באמת, ב7.5 במדד, ולא בגלל הקורונה, לא בגלל הקורונה. אני הולך לפרגן להם במדד שלי, כי סך הכל הטעמים היו במקום, השאר היו ניואנסים. אם הניואנסים האלה לא היו מקבלים אולי 8.5, אבל הם מקבלים 7.5 במדד שלי. לחיים.